עכשיו את... אה? מי הבין את השאלה? מה? אני... אני חושב שחלום זה לא ניתן לבחירה. לא, אתה שואל... בסדר, אני שואל... לא, אין לי בעיה, אין לי בעיה. אני לא שאלתי... אני שאלתי מי בוחר לו. לא, אין לי בעיה, אז מי גורם לו? מי גורם לו? הבן אדם שחולם. עכשיו רגע, מי זה הבן אדם שחולם? רגע, מי זה הבן אדם שחולם? זה שנמצא בתוך החלום? או זה שחולם את החלום? מה זאת אומרת? זה לא יכול להיות שזה בן אדם... אבל זה לא זה שנמצא בתוך החלום. זה שנמצא בתוך החלום, הוא אומר, הוא לא מסכים איתי. אם הוא היה אומר שאני גורם לו, הוא לא היה לו בעיה. נכון? זה אף אחד משני מבחר. אף אחד משני אלה שבתוך החלום לא בוחר. אבל מי בוחר? גם לא זה שישן במיטה. אז מי בוחר? חלק ממשהו... לא, באופן יחסי באנלוגיה. אני רציתי לענות שר החלומות. אז האנלוגיה הוא לא. לא, מי זה שר החלומות? אין לי בעיה. אני אוהבת, אני אסבר קצת לא. שנייה, רגע, שנייה. שר החלומות, אבל מי זה, אבל לא, אבל בואי, עזבי אותי ממיתוסים. בפרקטיקה, מי פה חולם את החלום? יש מישהו, יש מוח, תודעה שנמצאת על השפה, שהיא חולמת את החלום, והיא התפצלה לשתי ישויות, היא התפצלה להמון ישויות. נכון? אבל כשאתה אומר היא, זה עדיין לא אותו חלק ער שבי עכשיו, אני חושב, כן? זה משהו שאני לא מכיר אותו בכך. בסדר, שנייה, אבל... יש לנו עוד איזה שעה וחצי להכיר אותו. בסדר, אתה יש לך, מבחינתי יש לך טריליון שנה קדימה להכיר אותו. אנחנו לא ממהרים לשום מקום, אתה יש לך טריליונים של שנים, הזמן קיים כל הזמן, יש לך זמן קדימה ואחורה, תכיר אותו, כשתפגוש אותו, תגיד לו שלום. בין תום וג'רי זה משהו אחר שם. כן, תסתכל. לא, נגיד לדוגמה, נגיד תום וג'רי בזה, נגיד לדוגמה, יש להם בחירה חופשית? אין להם בחירה חופשית, מי בוחר להם מה לעשות? מי שהבימאי של הסרט, הוא זה שבוחר, נגיד מיסטר קו לדוגמה, שמישהו מצייר אותו. עכשיו הוא מתחיל להתווכח עם השני, אבל מישהו מצייר אותך עכשיו, כאילו מישהו עכשיו מצייר אותך צועק על המישהו האחר. מה אני בעצם בא להגיד? אני ציפיתי, כששאלתי אותך, מי בוחר להוא להתווכח איתך בחלום או לזרוק עלייך אבן בחלום, אני רציתי שתגיד את המילה אני. האני העליון שלי, האני הגדול שלי, מי שאני באמת. כשאת בתוך חלום, עם כל הכבוד לזה שאת בתוך חלום ועושה שם הביזנס, אבל מי את באמת? זאת שבתוך החלום, או זאת שחולמת את החלום, שאם יהיה שריפה בבית היא תתעורר, ואם יקראו בשם שלה היא תקום, והיא זאת שאחרית שהגוף ימשיך לעבוד? מבינה? כל מה שבאתי להגיד, עכשיו יש הרבה אנשים, אחת מההתלבטויות, אחת מהטעויות נגיד, יש אחת מהתיאוריות שאומרת שאנחנו בתוך חלום. יש תפיסה כזו שאנחנו בתוך חלום. אבל אז תמיד נשאלת השאלה, מי חולם את החלום? כי אז מה קורה? יש כאלה שחושבים שמי שחולם את החלום זה הם. אז רגע, אז אתם בחלום שלי או אני בחלום שלכם? כאילו מי נמצא בתוך החלום של מי? אוקיי? אבל בצד האמת, אין פה מי נמצא בתוך החלום של מי. כי כולנו נמצאים בתוך החלום של עצמנו. זאת אומרת, יש דבר אחד... לא, אני אדבר ברצינות. לא, אני חושבת... יש דבר אחד, אני רגע רוצה לתת עוד כיוון לנושא, אני רוצה לתת עוד כיוון לגבי נושא החלום. בחלום, כשמישהו מדבר, נגיד שמישהו מדבר איתך, יש לו תודעה עצמית, יש לו ישות עצמית, אבל בתוך החלום את יכולה לראות שולחן או כיסא, ואת תגיד לי זה דומם וזה בן אדם. אבל מצד האמת אין הבדל, אין שום הבדל בין הבן אדם לבין הכיסא, מהצד של החלום. אם נגיד עכשיו נעשה סרט מצויר, יש הבדל בין הדמות המצוירת לבין הדומם? כאילו יש הבדל בין הדומם צומח חיים לדבר בסרט? לא. אין הבדל. עכשיו, למרות שכשאתה בפנים אתה חושב שיש הבדל, כשאתה בתוך החלום אתה רואה מולך רכב. מי זה? הרכב הזה הוא נראה לך שזה לא אתה, אתה רואה רכב, אתה אומר זה לא אני, אתה עוד בורח ממנו. אם הרכב בא מולך בחלום אתה עוד בורח ממנו. אבל מצד האמת מה זה הרכב הזה? זה אתה בכלל. לא אתה, אתה כאילו שחולם, אתה רואה מולך רכב שבא ואתה בורח, מה אתה בורח? אבל זה אתה. אז אם אני מבינה שהכל זה אני, ולא אני זה אני, אז מה? רגע, שנייה. קודם כל, אם היית מבינה את זה, לא היית שואלת את השאלה. כי אז אין שאלה. אני קצת מבינה את זה. תראי, הנקודה היא פשוטה. עכשיו אני רוצה להוסיף עוד דבר. שני הדברים קיימים בו זמנית, אוקיי? שני הדברים קיימים בו זמנית. אם יבוא רכב, אני אזוז הצידה. בסדר? אבל שניהם קיימים בו זמנית. מה הכוונה? יש לנו ישויות שונות, והדבר הזה לא יודע ללכת לבד, ואני יודע ללכת לבד, והמקום קיים, והזמן קיים, יש הבדל בין אתמול למחר, יש הבדלים. אבל מצד שני, בו זמנית אין הבדלים. כאילו כל הדברים כולם, מי שיקף מיקרוסקופ ויסתכל על הדבר הזה, ויחקור אותו לעומק, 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 בסוף הוא יגיע להבנה שכל הדברים נמצאים באותו מקום. זאת אומרת, וזה כרגע. זה לא שפעם לפני מתישהו שם זה היה באותו מקום. כרגע
המציאות, כל הדברים שנראים לנו במקומות אחרים נמצאים באותו מקום. כל, למרות שאני אין לי מושג מה את חושבת, אבל מצד האמת, מצד מי שאני באמת, אני יוצר את המחשבה שלך, אני יוצר את התודעה העצמית שלך, אני יוצר גם את התודעה העצמית של אליעד, אבל מצד האמת גם את יוצר את התודעה העצמית שלי, כאילו, האני העליון הוא יוצר את הכל. עכשיו, מדובר פה על עניין של הבנה, זה עניין של הבנה. ושני הדברים האלה קיימים בו זמני, כי כאשר אתה חולם חלום... כן, כשאמרתי עניין של הבנה זה כבר באיך. כי בחלום לדוגמה קיימות שתי המציאויות בו זמנית. אתה גם קיים בתוך חלום, יש לך דומם צומח חיים מדבר, ויש לך דברים שיש להם בחירה, ויש לך דברים שאין להם בחירה, ויש לך רצון עצמי, וכל שאר הבלגן. אבל אתה יודע, אני רוצה לתת עוד דבר, שאתה חולם חלום, איפה נמצא המקום של החלום? עכשיו אתה חולם חלום, שם זה חולם חלום, אתה עכשיו יש לך איזה מקום, איפה המקום הזה, איפה האירוע הזה התרחש? באיזה כתובת? לרוב אין. מה זה לרוב אין? פעם אחת יש? לא. שאירוע זה כרגע, מה שכרגע את חולמת חלום זה כרגע מתרחש? זה בשום מקום. זה ללא זמן. של מקום על זמן. בוא נתחיל במקום. המקום של החלום, נגיד שאתה חולם. אנחנו על בית מסוים, אתם? כן, זה מקום. לא, בוא נגיד, נגיד שעכשיו את ישנה ואת חולמת שעכשיו את בשוויץ, בסדר? כן. עכשיו את חלמת שאת בשוויץ. האירוע הזה התרחש? כן, חלמת חלום. נגיד שעכשיו יהיה לנו מכשיר, שמשדר מחשבות, בסדר? קורא מחשבות, ועכשיו אתה חלמי חלום, אנחנו נקרים פה אותך בשוויץ, מטיילת. האירוע הזה מתרחש? כן. אנחנו אפילו רואים אותך שם ערב עם אנשים, בסדר? מבקשת הנחה על הסקי. אבל בפועל האירוע הזה מתרחש? לא מתרחש, אבל רגע, הוא מתרחש או לא מתרחש? זאת אומרת, איפה האירוע הזה מתרחש? הוא מתרחש בתוך המחשבה של זה שחולם את החלום. זאת אומרת, יש מחשבה שזה כאילו שום מקום, או אין מקום, שבתוכו מתרחש החלום. הבנו? מה שבעצם באתי להמחיש בזה, שמקום לא באמת תופס מקום. מקום תופס מקום של מחשבה במקסימום. את כל המקום כולו אפשר להכניס למחשבה אחת קטנה. כשאתה חולם חלום, אתה יכול לחשוב על אין סוף מקום, וזה בסך הכל בתור מחשבה אחת קטנה. עכשיו, כמה מקום תופס את מחשבה? כלום לצורך העניין. נגיד שהיא תופסת מקום, אבל זה לא באמת מקום. כאילו כל החדר הזה, כדי להכניס אותו צריך מחשבה. עכשיו נגיד זמן. מה זה זמן? זמן זה חוויה של משהו מתמשך, קדימה ואחורה. אבל כמה זמן לוקח לחוות זמן אינסופי? רגע. כאילו ברגע אחד של חוויית זמן אני יכול להכניס ציר זמן אינסופי. מה שאני בעצם בא להגיד שגם כרגע, בפרספקטיבה מסוימת, המקום והזמן שלנו הם נמצאים בשום מקום ובאין זמן. כרגע, לא באיזה מדע בדיוני. זה כרגע, זה לא היה פעם, זה כרגע. עכשיו, עכשיו השאלה אני שואלת היא זה איך חווים את זה. והתשובה היא פשוטה. ככל שמבינים טוב יותר שהדברים מחוברים אחד לשני, כך חווים את זה יותר. זה כל הסיפור כולו. קודם כל, עכשיו, ואמרתי את זה גם בצורה הכללית. מה זה מבינים? מבינים פירושו מבינים. זאת אומרת, לא מאמינים, לא חושבים. מה זה מבינים? לא מה זה לא. מבינים פירושו, שואלים האם זה נכון כן או לא. מה זאת אומרת? אני אתן לך דוגמה. מה זאת אומרת? לא, עכשיו אני שואל אם זה נכון כן או לא. זאת אומרת, זו שאלה... בוא ניקח, בוא ניקח, דוגמה. נגיד שעכשיו, בוא נקצין לך, נגיד שעכשיו רע לך, בסדר? בוא נלך איתך על המקרה הקיצון. עוד פעם, אני לוקח את זה לקצה, כאילו זה הכי קיצון, כי אין פה באמצע. נגיד שעכשיו רע לך, נגיד שעכשיו יש פה שריפה, אין לך איך לברוח, ורע לך. והשריפה למזלך הרע, היא לא שורפת אותך בבת אחת, היא שורפת אותך לאט לאט, לכן אתה צריך איכשהו להתמודד. עכשיו אני אשאל שאלה, לו יצויר שלא היה מקום, כל מימד המקום כולו לא היה, האם היה רע לך מהשריפה? לא. עכשיו אין למה, שאתה חווה את המקום. עכשיו, אני אגיד לך טוב, תקשיב, אילן, אין מקום. אתה יודע, אתה אומר לי, מה לעשות עם השריפה? אני אומר לך, עזוב, אין מקום בכלל. מה אתה שואל, אין שריפה, אין אתה, אין אש, אין אירוע? עכשיו, לא יצויר שהיית מצליח לחוות בתוכך, לחוות את האין מקום. האם הייתה לך בעיה? כשאתה אומר לחוות, זה מה זה? זה לדמיין? לא, להרגיש. להרגיש זה רגש. כן, רגש. זה לא יעזור לך שאתה דמיין. בסוף אתה צריך להרגיש. לא יעזור לך שאתה דמיין. אתה צריך להרגיש את זה. אז אני רוצה להביא אותך למקום הזה של להרגיש. הקפיצה שעשית היא... לא, שאלתי, לו יצויר שהיית מרגיש. אה, לו יצויר? לו יצויר שהיית מרגיש, שלך הבעיה? לא. הם מציירים אותי ככה כל מיני. נכון, לו יצויר שהיית מרגיש. לו יצויר שהיית מרגיש, שהוא גורם לך להרגיש, הייתה לך בעיה? לא. תחשוב, לא, לא יודע, תחשוב. מה זאת אומרת? אם היית חווה היעדר מקום, האם הייתה לך בעיה? לא, כי אם אין מקום, אין כלום, אין בעיה, נכון? אז
אבל המילה חווה לא כך מתאימה, אני... נכון, כי גם לא היית חווה, נכון, כי לא היית חווה, לא הייתה לך, לא היה אני ולא אני, לא היה כלום, לא הייתה לך בעיה, כי לא היה אתה שיהיה לו בעיה, נכון? עכשיו, השאלה היא זה איך מתחברים לזה, ומה אמרתי לך? על ידי שאתה שואל האם זה נכון, ואני אקח את זה עכשיו לקיצון, כי זה הכי קיצון, האין מקום לצורך...